הרגיסה הרוח מהימים כדת מרמה ויש סיבות לכל דבר יש חלום שלא נבחר בסוף הדרך עוד יהיה מאושר בסוף הדרך עוד יהיה מאושר מאמן ויש סיבות לכל דבר יש חלום שלא נגמר בסוף הדרך עוד יהיה מיושר כולה! וזה הרגע הנה פרשה מה תביא את הרוח בימים תדע מאמן ויש סיבות לכל דבר יש חלום שלא נגמר בסוף הדרך עוד יהיה מיושר בסוף הדרך עוד